הרב עמיחאיאל, שלום. שלום וברכה, בוקר טוב. מייסד עמותת אור חדש, היום אנחנו מדברים על פרויקט קשר של תפילין. בוא נדבר בהתחלה על הקשר, בעצם בין נותן התפילין לבין המקבל. ספר לנו על על המהלך הזה. בסדר גמור, קודם כל תודה שהזמנתם אותי. באמת הפרויקט הזה, המטרה שלו היא אחת. יש הרבה יהודים שעכשיו מתעוררים, אני אספר על זה, שהם מתעוררים ורוצים להניח תפילין. ומצד שני, יש הרבה יהודים שיש אצלם בבית זוג תפילין, בלי שימוש, מעלה אבק, בארון וכו'. והמטרה היא לחבר בין היהודי שיש לו תפילין בבית, לבין היהודי שמחכה לתפילין האלו. ובאמת, על ידי חיבור כזה, קשר של תפילין, עוד יהודי יתחיל להניח תפילין. אז אתם מה, מוצאים? קודם כל, בואו נדבר על אלה שתורמים את התפילין. איזה אנשים מגיעים אליכם? אז אנשים, כמובן שיש להם תפילין בבית, מטבע הדברים, אנשים דתיים, חרדים, ופונים אלינו, ואנחנו מקבלים מהם את הפרטים, כלומר, איפה אתה גר, שם, כתובת וכו', באים לאסוף את התפילין מהם. התפילין האלה עוברות מיד למכון של בדיקה, התפילין, אין זוג אחד של תפילין שלא... זה חשוב מאוד, כלומר, למרות שאתה אומר זה מגיע ממשפחות דתיות וחרדיות, כן. חשוב לכם לוודא שזה עובר בדיקה. לגמרי. התפילין האלה יכולות להיות תפילין שכבר הרבה שנים לא השתמשו בהם, זה יכול להיות של סבא שנפטר, יכול להיות של בן אדם שקנה זוג תפילין חדש, ויש לו תפילין ישנות, והתפילין האלה כבר הרבה שנים לא בשימוש. אי אפשר לדעת מה המצב שלהם. כל זוג תפילין שאנחנו מקבלים, עובר ישר למכון בדיקה, מהמאדרין ביותר של המכונים, והתפילין האלה עוברות בדיקה, וכמובן אם צריך תיקון ושיפוץ, ומי שיכנס לאתר שלנו קשר של תפילין, יוכל לראות תפילין לפני ואחרי. התפילין ברמת גימור מאוד מאוד גבוהה, נראות כחדשות, ממש. ואני מבין שלמרות שהרבה מדברים, הטרנד שמדברים עליו זה הציצית, גם בנושא של התפילין יש התעוררות בימינו. כן, אז יש התעוררות עצומה. אני מוצף בפניות, בפרט מאז שפרצה המלחמה, פשוט מוצף בפניות מכל סוגי האנשים. זה אנשים שגרים בכל רחבי הארץ, מכל סוגי האוכלוסייה, אשכנזים, ספרדים, מבאר שבע, אשקלון, חיפה, קריות וצפונה, פשוט מתל אביב, מכל המקומות. גם הבוקר, חיילים? הרבה מאוד חיילים כמובן, יש הרבה מאוד חיילים שפונים, אבל לא רק חיילים, יש הרבה אזרחים, אנשים פשוטים, שפשוט מתעוררים ורוצים להניח תפילין. וקנייה זה יקר. כלומר, אז הצעד הראשון לפחות, ואולי גם הקבוע, זה לבקש את הסיוע שלכם. בדיוק. הנושא של הכסף הוא חסם. חסם שאי אפשר להתעלם ממנו. בן אדם שגדל בבית דתי מבחינתו, כשילד מגיע לבר מצווה, ברור שמשקיעים כמה אלפי שקלים וקונים זוג תפילין חדש. אבל בן אדם שרק מתעורר להניח תפילין, ולא מכיר את הדבר הזה, עכשיו להוציא כמה אלפי שקלים זה לא פשוט, ולכן הרבה מבטרים. אז בעצם המטרה היא לחסוך את החסם, למנוע את החסם הזה, ובעצם להגיע לאותו יהודי שרוצה להניח תפילין. אנחנו מגיעים, כמו שאני מגיע אל התורמים של התפילין, אני גם מגיע פיזית אל כל אחד שרוצה את התפילין. זהו, זה בין אישי, זה לא רק להעביר בדואר, ספר קצת על המפגשים. אמרנו קשר של תפילין, אז זה כפשוטו, זה פשוט לקשר, פשוט לקשר אותם. אז או שאני מגיע פיזית בעצמי, או שאני שולח שליח, והתפילין מגיעות לבן אדם, אני מדבר, כל אחד שפונה אליי, זה חשוב לדעת, כל אחד שפונה אליי ומבקש תפילין, אני מדבר איתו באופן אישי. אני מוודא איתו שהוא באמת מתכוון להניח תפילין. אני מוודא איתו שבאמת התפילין האלה לא יהיו מונחות בארון, אלא הוא יניח אותם מדי יום. תן לי לנחש שבמקרים רבים אתה גם שם, בהנחה הראשונה? כן, גם זה נכון. יש הרבה חבר'ה שצריכים את העזרה הראשונית, ללמד אותם איך להניח תפילין. אני מקבל סרטונים מאוד מאוד מרגשים. על התרגשתי, פעם ראשונה שאני מניח תפילין, זה באמת, הסיפורים יכולים, נשב כאן ואני לא אגמור. אז הבנו שאתה מוצף בסיפורים, אבל תן לנו סיפור אחד. תשמע, אני אספר לך סיפור מרגש במיוחד, משבוע שעבר. ביקשו ממני בחור במעלה אדומים, ביקש ממני זוג תפילין מהודר. כמובן שלחנו לו, הבאנו את זה עד הבית. הבחור הזה קיבל את התפילין, והתקשר להגיד תודה רבה, והוא מספר לי את הסיפור הבא. בעצם, ההתחלה של ההנחת תפילין שלו התחילה מזה שאימא שלו חלתה בסרטן, התחילה טיפולים, באותו זמן הוא בכלל לא היה בארץ, הוא היה בטיול, וכשהוא חזר, הוא גילה את המצב, וקיבל על עצמו להתחיל להניח תפילין כל יום לרפואת אימא. ואז הגיעו אליי, הבאתי לו את התפילין המהודרות. הוא מספר לי ככה,
אני אראה לך את ההודעת וואטסאפ. הוא מספר לי שהוא התחיל להניח תפילין ביום הראשון עם התפילין החדשות, ביום השני הוא מסיים להניח תפילין, מקפל את התפילין וטלפון. בצד השני הפרופסור שמטפל באמא בבית חולים אומר לו, הגיעו עכשיו התוצאות של הבדיקה האחרונה, אמא נקייה מסרטן. הוא מספר לי שהוא התחיל לרקוד בבית, הוא אומר זה בזכות התפילין, בזכות התפילין. מעשה שהיה, לא שיניתי. עכשיו, העובדה שזה תרומה, זה לא רק שזה עוזר כספית, אתם רואים בזה ערך. העובדה שזה מגיע מיהודים ליהודים אחרים, פה בישראל, כתרומה, אבל כקשר, כמו שאתה אומר. לגמרי. אני אולי אעשה איזה הקדמה. אנחנו באמת נמצאים בתקופה מאוד מאוד מורכבת. מצד אחד, יש הרבה הרבה אסונות. מצד שני, יש אור גדול, אור חדש, שמאיר. יש הנבואה של יחזקאל שמדבר על קיבוץ גלויות ואחר כך פסוק מפורש ועשיתי את אשר בחוקי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. אני רואה את זה בחוש, זה קורה, זה עובדה, זה לא שמועה, זה קורה. אנשים באמת מתעוררים לקיים מצוות, רוצים לקיים מצוות, לא תמיד יודעים אפילו למה, אבל יש איזושהי התעוררות כזאת, כמו שבתקופת הקורונה אחד עשה אפצ'י בקצה אחד של האולם והשני בקצה השני נדבק. יש חיידקים של אמונה שמסתובבים באוויר, ואנשים פשוט נדבקים בהם. זה ככה. לא נעשה רייטינג למצוות, אבל מה הסוד של תפילין? אתה מתעסק בזה, אתה רואה את החיבור, מה הסוד של המצווה הזאת מבחינתך? מצוות תפילין היא קודם כל כפשוטו. היא פשוט קושרת את הבן אדם. זה תפילין על היד, כנגד הלב, כנגד המוח על הראש, וזה מרכז החיות של האדם. מרכז החיים שלו הוא מחובר לקדוש ברוך הוא. בתפילין כתוב שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד, ואהבת את השם אלוקיך. אז מרכז האמונה שלנו, הלב של האמונה שלנו, מחובר למוח וללב. מה יותר גדול מזה? טוב, לסיום הלאה מבחינת הפרויקט, פתחת אתר אינטרנט, זה כבר לא שאתה עונה לטלפונים, אתה מנסה לייצר סיטואציה שיהיה קל לתת ולקבל. ברוך השם אני כבר לא עומד בעומס הזה. מבחינתי מה שחשוב זה שכל אחד ידע שאם יש לך תפילין, אתה יכול להיות שותף כשתמסור אותם. וגם אם אין לך תפילין, אתה יכול להיות שותף, כי ההוצאות פה הן מאוד מאוד גדולות. התיקון, הבדיקה, זה המון המון הוצאות. אז כל אחד יכול להיות שותף, וזה ממש אחריות של כל אחד מאיתנו, להיות שותפים בקשר של תפילין. טוב, הרב עמיחי אייל, מייסד עמותת אור חדש, פרויקט קשר של תפילין. תודה רבה והצלחה. אמן, תודה רבה לכם.